שלום לכל התלמידים שלנו ב-EasyWay, בואו נסתכל על האנלוגיה מספר 8. דבר ראשון, כשאנחנו עושים אנלוגיות, אנחנו צריכים להבין מה הן צמד המילים שיש לנו. אז לחם זה מילה שכולנו מכירים, אז השאלה היא מה המילה השנייה שלנו, קציר. אז קציר זו בעצם הפעולה שבה אנחנו אוספים את החיטה, שמהחיטה בסופו של דבר אנחנו נכין את הלחם שלנו. אז איזה קשר יכולים לרשום בנוגע ללחם ולקציר? אפשר להגיד בעצם שלחם הוא התוצר המעובד מחומר הגלם, איזה חומר גלם יש לנו שנותח איתה, שנוצר על ידי פעולת הקציר. אז בואו נרשום. A הוא התוצר המעובד מחומר הגלם שנוצר על ידי פעולת ה-B. אפשר להגיד בעצם שלחם הוא התוצר המעובד מחומר הגלם שנוצר על ידי פעולת הקציר שלנו. אז בואו נראה, האם קטיף הוא התוצר המעובד מחומר הגלם שנוצר על ידי פעולת הקציר? התשובה היא לא. סלט הוא התוצר המעובד מחומר הגלם שנוצר על ידי פעולת הקטיף. זה יכול להיות, אבל יש לנו בעצם היפוך של המילים שלנו, לכן תשובה אחת נפסלת. האם שולחן הוא התוצר המעובד מחומר הגלם? איזה חומר גלם אני מכין משולחן? אנחנו משתמשים בעץ שנוצר על ידי פעולת הקריטה? כן, כי קריטה זה הפעולה שבה אנחנו מפיקים את העץ שמשמש להכנה של שולחן. זאת אומרת שתשובה 2 היא אופציה שיש לנו. בואו נבדוק את 3. האם נסורת היא התוצר המעובד מחומר הגלם שנוצר על ידי פעולת יצירת כיסא? התשובה היא לא. נסורת היא תוצר לוואי של הכנת כיסא, והיא לא התוצר המעובד, ולכן תשובה 3 נפסלת. האם הוגה היא התוצר המעובד מחומר הגלם שנוצר על ידי פעולת הביצים? אוקיי. אז דבר ראשון, הוגה אכן מיוצרת מביצים. אני אפשר להגיד שיש לנו כאן איזושהי פעולה, אפשר להגיד שיש לנו את פעולת הביצים. לכן תשובה 4 נפסלת, ונוכל לסמן את תשובה מספר 2.